לכל חברי מבזק הטכנולוגיה, כאן אופק עיקר, נשיא תלמ"ח, וכן, פרק חדש של מבזק הטכנולוגיה, החדשנות, הטכנולוגיה, שהכל מתעדכן במבזק הטכנולוגיה. אוקיי, אז בואו נתחיל. תלמ"ח הוציא השבוע 6 שירים. ג'ודו צ'מפיון, שזה שיר שגם לא קשור תלמ"ח, לשבור את הג'ודו שזה גם לא קשור תלמ"ח, אבל תלמ"ח הוציאו את שניהם. קוד של ילדים, עולם של אפשרויות ועוד שירים. אנחנו עומדים על ממוצע של 81 מנויים בערוץ של תלמ"ח, לייקים, תודה רבה למי שעזר. תלמ"ח תנועת הנוער למדע המחשב זה הערוץ שמיועד רק דברים שקשורים לתלמ"ח, זה למה לא כל כך הרבה סאבים, אבל ממליצים לכם לבקר באתר שלנו, להירשם לתנועת נוער וללכת, זה יהיה כיף. אז אני רוצה להגיד תודה לכל מי שתמך בנו ועשה סאב, לייק. גם אתם עכשיו תעשו סאב, לייק, תפעילו את הפעמון שלא תפספסו שום עדכונים. יש לנו אתרים חדשים, אתם מוזמנים להיכנס לפורטל, הקישור נמצא בתיאור כמובן. אז בואו נמשיך עם המודעות שתלמ"ח רוצה לשים באתר כדי להרוויח כסף. משום מה אין לנו תרומות עדיין, אנחנו מבקשים, אם אתם יכולים להביא לנו תרומות זה ממש יעזור, אבל עד אז נצטרך לשים מודעות באתר, ונראה שהרוב לא ירצו שיהיה מודעות באתר כי זה יעצבן אתכם וזה, אבל רק ככה זאת הדרך היחידה לעשות כסף לתלמ"ח. אם אתם לא תתרמו לנו זה באמת יהיה ממש מבאס, אבל אם יהיה מודעות אנחנו נכריז שכדאי לכם ללחוץ על מודעה הרבה פעמים, ככה שהמודעה תיתן כסף לתלמ"ח, ומי יודע, אולי גם זה יגיע אליכם מתישהו. אז זה היה הפרק הכי קצר של מבזק הטכנולוגיה, כאילו היה את הפרק הקודם, וממליצים לכם לעיין בערוץ שלנו, שימו סאב, לייק, ועד כאן, ביי ביי.